העולם שלנו מלא בעוצמה בלתי נתפסת. שמש שמאירה ב-5512 מעלות צלזיוס, רוחות שמגיעות למעל 50 קמ"ש, גשם, סופות, כפור, לחות ושרב, 4 עונות ומזג האוויר שלא מפסיק להשתנות. מעל לכל אלה ניצבת הטכנולוגיה החדשה של מיצובישי אלקטריק, המאפשרת שליטה במזג האוויר אצלכם בבית. הכירו את סדרת ה-FH, סדרת המזגנים החכמה בעולם, מבית מיצובישי אלקטריק. הראשונה שתוכננה ועוצבה להעניק לכם מקסימום נוחות ושליטה. באמצעות פונקציה המדמה משב רוח טבעי. 2 שדות קירור נפרדים, המאפשרים זרימה ופיזור שונה של אוויר באותו חלל לנוחות מרבית. טכנולוגיית 3D IC סנסור. עם 8 חיישני אינפרה אדום הסורקים ומנתחים את הטמפרטורה בחלל ומווסתים את פיזור האוויר בהתאם להעדפותיכם ולטמפרטורה אותה הגדרתם. מערכת סינון אוויר פלזמה קוואד מתקדמת, המביאה לנו רק את מה שטוב בטבע ומפרידה באמצעות שדה חשמלי ומערכת סננים טכנולוגית את הדברים שעלולים לעשות לנו רע, כמו וירוסים, בקטריות, אלרגנים ואבק. חיישן נוכחות Occupancy Sensor, המזהה כשאתם עוזבים את החדר ועובר אוטומטית למצב חיסכון באנרגיה. אז תשלטו במזג האוויר אצלכם בבית. מיצובישי אלקטריק, חזק ממזג האוויר.